מי מוצא אשת חיל? מי שרחוק מפנינים מכרה. אישה שהיא רחוקה מכל הפנינים. אומר שלמה המלך, שתדע לך, שאישה שהיא רחוקה מהגשמיות, פנינים זה דבר גשמי, פנינה זה דבר יקר, פנינה זה דבר מושך, רחוק מפנינים מחרה. היא מרחוקה מהפנינים, היא מרחוקה מתשומת לב, היא לעולם לעולם לא תמחור אותך. אתה רוצה שאישה לא תבגוד בך? שלא תמחור אותך? שלא תחליף אותך? תסתכל באי מי אוהב את תשומת לב. בלוס אנג'לס שבאמריקה, היינו באיזה מקום שם, והראו לנו שיש, מירה, אני לא זוכר אחד החבר'ה, הראה לנו שיש חנויות באמריקה, שהמפורסמים מזכירים שרשרת פנינים, ללילה, לאיזה הצגה או לאיזה מקום מסוים, היא מזכירה את השרשרת הזאת, או היא שמה 50,000, 40,000, כי לקנות דבר כזה זה מאוד יקר, היא מזכירה אחרי יום, מחזירה. למה היא קונה פנינים? היא רוצה שידברו מה היא קנתה. היא רוצה למשוך תשומת לב מהפפרצי, מהצהוב, מכל מי שמסתכל עליה. אומר שלמה המלך, זאתי תיזהר ממנה. אם היא רוצה למשוך תשומת לב, זאת תמחור אותך. אישה שמחפשת שיתבוננו בה, בסוף היא לא תהיה רק שלך, אומר שלמה המלך. זה לא תהיה האישה שלך, ספק היא גם תישאר אמא נאמנה לילדים שלך. היא מחפשת מי מתבונן בי. היא לא מבינה שהיא לא פנינה, והיא גם לא צריכה פנינה. אומר שלמה המלך, רחוק מפנינים מכרה. אם היא רחוקה מכל התשומת לב, כך, קנה אותה, חטוף אותה. הדבר הכי מסוכן בכדור, נשים החיות שלי, זה למשוך תשומת לב. זה לרצות שיתבוננו ויסתכלו ויחשבו וידברו עליי. אישה צריכה להיות כל כבודה בת מלך פנימה. אישה צריכה להיות כמו שאמרו המלאכים לאברהם, אברהם, איה שרה אשתך. אנחנו מלאכים יודעים הכל, אבל רוצים לפרגן לך. אנחנו רוצים לתת לך קומפלימנט. איפה שרה? למה שאלו אותו איפה שרה? לא ראינו את שרה לשלך. שרה לא רואים אותה. אומרת התורה שזה היה המחמה הכי גדולה שאברהם קיבל בכל שנות חייו. 175 שנה. כל 175 שנה שמע אברהם הרבה קומפלימנטים. הוא אומר קומפלימנט. הדבר הכי יפה ששמעתי ב-126 שנה שהייתה חיה, עד שנפטרתי, זה היה איפה שרה? לא רואים אותה. כולם יודעים מי זאת שרה אימנו? הייתם מערת המכפלה? ראיתם איך מתפללים שם אצל שרה? למה? רחוק מפנינים הייתה מכרה.